מסע כזה של שנים רבות, הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבר אותי, והיה שם אור והרגשתי טוב. מי זה אלוהי? שאלתי אז את אחותי. אז לא פלא שכלום לא פשוט וכלום לא מושלם כמו בריאת העולם. וכשאימי קראה לי לשוב כי היה לה חשוב, לא שמעתי אותה, ושוב כבר סתם תחנה בזמן, ותראה אותי קורא לך אלוהי. ועניין אחד לא סגור עליי, אם אתה ישנו למה לא בא אליי? ולכל דבר מצאתי לי תירוץ. פעם בגעתי בה וליבך נסגר, סלחי לי כן עשיתי שטות. אז לא פלא שאנשים שהיו הלכו לדרכם, כי כלום לא מושלם. נהייתי קצת בודד בעולם, תלוי על סולם, חולה